אז זוהר טישלר, מה שלומך? כבר נשמע בסדר. גמור, זוהר טישלר, זה שמוכר את כל דימונה. נכון. מ-Level-Up קלר וויליאם. השארתי עוד קצת ככה בפינה, אבל... קצת, כן, כן. מה שלומך? צריך להשאיר. בסדר, ברוך השם. היה מנחם. היה מנחם. בבאר שבע קצת. כן, איזה כיף. תודה רבה שבאת. אצל לך בוא נתחיל, תספר לי, בוא נתחיל ותספר לי באמת קצת עליך, איך הגעת באמת להתעסק בתחום המיוחד הזה? אני הייתי יחצן הרבה מאוד שנים. הבעלים של המועדון אמר לי, תשמע, אתה חד בשיווק? לך תלמד את תחום הנדלן. אמרתי, בסדר. וואלה. הלכתי ללמוד, שנה ראשונה לא הלך לי בכלל, לא הכנסתי אפילו שקל לחשבון, פרשתי. אחרי שבועיים משכו אותי חזרה, אמרו לי, תשמע, משהו שם לא עבד אצלך, בוא ננסה להבין מה הבעיה. בשבועיים הראשונים שלי כבר עשיתי את העסקה הראשונה שלי, אחרי ששנה שנה כשלתי, ואז הבנתי שבעצם אה, פשוט לא הייתי במקום הנכון. המ המקום שהייתי בו, זה לא... הוא לא לימד אותי את מה שאני צריך ואת עיקר העבודה, וזאת הסיבה שבעצם אה, אה, חתכתי מזה. איך אתה אחרי שנה כאילו? אחרי שנה משכו אותי חזרה, ואחרי שבועיים במקום אחר, כבר יצרתי את העסקה הראשונה שלי. כן. יפה. ואז... ומה מיוחד? מה כזה מיוחד? מה צריך לדעת? מה צריך לחפש? תשמע, הליווי זה דבר מאוד מאוד חשוב. ולא ליוו אותי, כמו עם ברגע שבן אדם בא והאמין בי, לקח אותי ומה שנקרא, אמר לי, בוא תהיה זנב שלי לאיזושהי תקופה, תלמד, תקשיב. אז ראיתי שדברים באמת מתחילים להסתדר לי בראש ו ודברים מתחילים לרוץ. ופתאום הוא רואה שיותר קל לי פתאום להביא דירות, יותר קל לי לה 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 להבין את הצורך של אותם קונים. כי אני כאילו באופי שלי אני, אני אוהב לדבר עם אנשים, אני אוהב לעזור להם לפני הכל. ו וזה הניע אותי, וככה אני כבר שמונה שנים. אז עכשיו נגיד אתם באמת סוכנות הכי גדולה בדימונה, בין הגדולות באמת בדרום, וככה אתם עובדים בעצם באמת עם הסוכנים שלכם? כאילו איך זה מתחיל? כן, אני למדתי על בשרי, בוא נגיד, כמו שאמרתי על השנה הראשונה. חשוב מאוד שסוכן צריך לקבל את הליווי המלא. ברגע שסוכן לא מקבל ליווי, הוא פתאום לא מכניס כסף, אין לו מוטיבציה, זה משפיע על כל המשרד. ואני אני רוצה שהסביבה שלי תהיה מנצחת, אני רוצה שכולם יהיו רווחים, וזה מה שחשוב לי. Uh, וזהו, אוקיי, okay. מתמיינים. Okay. ואיך כאילו דימונה ביחס לבאר שבע, לדעתך? מבחינת מחירים אנחנו... תשמע, איך זה באמת מבחינת מחירים? אני יכול להגיד לך, דימונה אין תחרות מבחינת uh, תיווך. Uh, אנחנו עכשיו גם משווקים יד ראשונה, גם עושים פינוי-בינוי. יש לנו קרוב ל-106 דירות יד שנייה למכירה. Uh, אנחנו עובדים עם uh, הרבה ארגונים שהם גדולים. Uh, אז סך הכל אנחנו מרגישים שהכל נמצא אצלנו, תח, תחת המשרד. בבאר שבע יש הרבה תחרות, יש הרבה משרדים, הרבה סוכני נדל"ן, אז uh, זה, זה שונה. אוקיי. Okay. אני עמדתי בבאר שבע, אני יודע מה זה, זה לא פשוט. פה צריך להיות uh, סוס עבודה. אוקיי. Okay. והסוג הלקוחות שיש כיום, נגיד, בדימונה, מה זה יותר משקיעים, אה, משפחות? משתנה, יש משקיעים, יש הגירה מבחוץ. הרבה אנשים מגיעים אה, מבחוץ בגלל המחירים של דימונה, שהם עדיין יחסית זולים. מה זה זו אומר זולים? מדירה מס... בוא... <דיר> חדשה מקבלן, שלושה חדרים, 950. אוקיי. Okay. שזה בסדר. <דיר> זה בסדר. <דיר> הכל. לא. לעומת זאת, לפני שנה, שנתיים, היית יכול למצוא את אותה דירה ב... 650 אלף גם. וואו. גם מקבלן? גם מקבלן. איך זה ככה? איך יותר מתחילים לעזמין על הלאה? כל הלאה. וואו. יש הגירה טובה. בשש שנים האחרונות הייתה הגירה של 20 אלף תושבים. זה פי שתיים ממה שדימונה. כמה דימונות תושבים? 47. אז כן, יש... מרגישים שיש הצטמצמות גם בצהר. זה טוב שעכשיו גם בונים, אז קצת ישתחרר יותר מלאי. מה שאתה יודע, היה מיקוש... לדירון יש, יש ביקוש. לימונה מהבודדות שנשארות במחירים האלה, יש לנו עדיין דירות ב-400,000 שקל. דירות ב-400,000 שקל. כן. אז זה בטח באזור שהוא לא, לא יודע. ראוי למבואים? לא, ראוי לגמרי. לגמרי ראוי. דירות כאלה שהן נראות טוב, אנחנו יודעים להשכיר אותן בין 2,000 ל-2,200 שקל. אוקיי, זה משקיעים כבר נכנסים. כן, משקיע. וכאילו, ואיך משכירים אותם נגיד ל-2,200, ואפשר ככה להשכיר אותה גם שנה הבאה? אם זה שלפעמים, נגיד, בשנה הראשונה יש מרץ, הדירה חדשה ומזכירים, ובשנים הבאות... כרגע, אני מרגיש שהסטירות דווקא עולה, זה לא יורדת. אז אני מאמין שאולי שנה הבאה גם הסטירות תהיה הרבה יותר. אבל אז אם חיי הבתים יהיו קצת... כן, ברור, זה, ברור. קצת להמשך? אוקיי, אז אם באמת דימונה, תספר לי איזושהי עסקה, נגיד, מעניינת, או לקוח מעניין, שהיה לך. יש לי מישהו ששיווק את הדירה שלו קרוב לשנה, 550 אלף שקל, דירה בקומה רביעית אחרונה על עמודים. הוא התייש התקשר אליי, אמר לי זוהר בוא תמכור לי את הדירה. שיווקתי את הנכס הזה קרוב לחודשיים, וכמובן אנחנו דוגלים בשיתוף פעולה עם כל המתווכים בכל הארץ. ועשיתי שיתוף פעולה עם מישהו מירושלים, שבעצם הביא איזושהי משפחה שהביאו את המחיר בלי להתווכח. אממה, אותו מוכר שהפך להיות משפר דיור, היה לו תקציב של מיליון ארבע מאות לקנייה, ומצאתי לו בית בדיוק באזור שהוא רצה, ברחוב שהוא רצה, במיליון שקל מכונס נכסים. וואו, באותו ערב היו קרוב למאה אנשים בדימונה שעמדו בתוך הבית הזה, זה היה כמו מכרז, ובגלל שהכרתי את אותו קונס, אמרתי, טוב, אני לוקח את הבן אדם, רץ לקונס, אני אומר, עכשיו אתה סוגר את זה, לא משנה מה, תציב תנאים, תעשה מה שצריך, עכשיו אנחנו סוגרים את זה וסגרנו את זה במיליון שקל. 400 אלף מתחת. וואו. זו עסקה שאני לא אשכח, כי בסוף אותו מוכר, עכשיו הוא רוצה לקנות עוד דירה להשקעה, זה משהו שהוא בכלל לא ציפה. הוא חושב שהוא הולך להיחנק עם הכסף, ובסוף ינומח עוד דירה. וואו. אה, אז יש לכם קודם כל קשר מאוד טוב עם קונסים, ואם אני מחפש דירה, אתה תוכל לעזור לי גם למצוא דירה דרך קונס בלימון? אם יש, אז כן, לא תמיד יש. אני נופל פעם, אבל כן, זאת הייתה הזדמנות ממש טובה, ואני מרגיש טוב עם עצמי שהצלחתי לשדר את אותה משפחה, שבאמת, גם ירדו בקומה, גם קיבלו את מה שהם רצו, ועוד בהרבה מתחת למה שהם ציפו, כאילו. זה מגניב. Yeah. Yeah. אז אמרנו שהיה לך איזה בחור שהוא בהתחלה ניסה לבד לפרסם את הדירה נכון. ולא דרך מתווך. האם נכון באמת להתחיל ככה, בהתחלה לפרסם לבד ואז ללכת למתווך או מראש לא להרגיש את השוק? אוקיי. אני חושב שזה פחות נכון. Okay. עוד פעם, לא כי יש לי איזשהו אינטרס כמתווך או משהו כזה, כי אני בעצמי גם מוכר ואני גם קונה לא רק כמתווך. ואני יכול לדעת, אני יודע שאותו מתווך שעובד, תמיד יש לו קצת יותר מידע על אותו קונה, או שהוא פתוח יותר לשת"פים, ברגע שהוא עושה שיתופי פעולה עם עוד מתווכים, הוא יודע להביא לי מחיר שאני לבד לא יכול להשיג אותו. וזה מה שמעניין אותי כמוכר, אני רוצה להשיג בסופו של דבר תוצאה טובה. אז אני משלם כסף. כי אם אני מפרסם לבד ויודע למכור לבד בית ב-X כסף, אז מה אני צריך מתווך בינינו, כן? כן. אוקיי, ונגיד איך באמת השיתוף פעולה בין מתווכים? אני יודע שיש מתווך שבדרך כלל מציג קונים ואחד מוכרים, נכון? האם זה תמיד ככה קודם כל בפועל עסקאות? איך יש <אח> שיתוף פתולוג? לא קורה? תמיד, לא תמיד, אבל זה עדיפות. שמע, קשה מאוד להיות אה, 100% עם שתי הצדדים. זאת אומרת, אני לא יכול לדאוג מצד אחד למוכר למחיר הכי טוב ולקונה למחיר הכי טוב, זה לא מסתדר. אז ברגע שאני מייצג את המוכר לצורך העניין, או את הקונה, היי נוח, כן? אה, והצד השני, יש לו אינטרס לעשות עסקה, הוא בסוף יעשה את העסקה בתנאים שאני רוצה בין אם זה המוכר שלי שרוצה את המחיר X, ואותו צד יצטרך לשפר את המחיר לטובת סגירת העסקה ובין אם זה הקונה שלי שהגשתי הצעה נמוכה לצורך העניין ואותו צד שני יש לו אינטרס לסגור עסקה אז הוא יעשה מה שצריך בשביל להוריד את אותו מוכר בשביל לייצר את העסקה הזאת אז כאילו תמיד עדיף שיהיו כאילו צד... אני אישית מעדיף לייצג צד אחד Mm -hmm. קשה, באמת קשה, אלא אם כן זה מצב שמוכר אומר לי, תשמע, אם השבוע אני לא מוכר את הבית, אז אני בבעיה, לא יודע מה, מעקלים לי את הנכס, אז, אז אני אומר, טוב, תשמע, נהל... אנחנו נאלצים להתפשר, אין מה לעשות. ופה אני באמת יכול להביא את הקונה שלי, וזה win-win סיטואשן. -win mm, יפה, אחלה דוגמה? כן. אוקיי, ובאמת נגיד עכשיו מישהו שרוצה למכור את הבית, יש לך איזה שהם טיפים למישהו שנגיד, לקוח שלך, מה אתה אומר לו שלפני שמגיע קונה? לראות את הבית, יש משהו שהוא כדאי לו לעשות. תשמע, אני חושב שהכי אותנטי זה הכי אמיתי. אם הוא יבוא וינקח שם את כל הבית וישים ריחות, וזה, זה מכור. מאוד, אי אפשר, אנשים לא מטומטמים בסופו של דבר. זה נויים. אבל בדרך כלל באמת אומרים שצריך שיהיה, לא יודע. טיפ לא לחשוף את הקלפים. אם אתה מוכר ואתה תבוא תגיד לקונה, תשמע, אני חייב למכור את הבית תוך שבוע, שרפת את עצמנו. תשמרו את הקלפים קרוב ללב, מה שנקרא. אוקיי, okay. סבבה, אחלה. ואיך המודע באמת אם מאוד מתווכים? נגיד, אה, זה יותר שיתוף פעולה או שמנסים, אה, לא יודע, להתחרות אחד בשני? ממש לא להתחרות. בסוף, כאילו, לכולם יש אינטרס בסוף לייצר את העסקה. Mm -hmm. אז אה, אינה, אין ממש תחרות, כאילו. אוקיי, okay. סבבה. והיום, ודימונה. אני פחות מכיר באמת את השוק של דימונה. יש שם ידיעות אה, מחולקות. יש. יש לא הרבה, אבל יש. ואיך זה כאילו עובד? עובד דווקא. מה לא, האמת שלא ציפיתי. יש מישהו שקנה דירה, אני מראש אמרתי לו, אני פחות ממליץ על חלוקות שם, כי אין הרבה חלוקות. תבין, נגיד בר שבע, חצי עיר פומחולקת, אף אחד לא יגיד לך כלום. אבל הוא גם בא מהשוק של בר שבע, אז הוא הלך על הנושא הזה. קנה דירת ארבעה חדרים, חילק אותה לשלוש, והשכיר כל יחידה ב-2,000 שקל.

שם זה לא פונה לסטודנטים, זה יותר פונה ל, אתה יודע, רווקים, רווקות, גרושים, גרושות. אוקיי. Okay. וצעירים אולי, אנשים שמחפשים משהו בקטנה, לא משהו יקר, כולל חשבונות בעיקר. אה, כן, יש לזה בלגוש. זוגות צעירים. ונגיד באר שבע, מה שמושך אנשים לבאר שבע זה נגיד אוניברסיטה. Mm -hmm. יש שום מקום כזה, מה מושך אנשים דווקא לדימונה? בסוף, אה, עלות. כאילו, תודה, אנחנו... אבל גם כך הכל 20 דקות מבאר שבע, זה לא... זה... אבל גם מפעלים, לא תיירות, זה מה שאני... תשמע, אני לא חושב שזה מה שמושך. זה כאילו, אני חושב שזה יותר עניין של כמה עולה שכירות, יש לך הטבות מס. כמה עולה שכירות בדירת, נגיד, שלושה חדרים, דירה חדשה. ובין 2800 ל-3,000. אוקיי. שמע, זה לא... אבל זה לא, אבל אנשים יותר, הזוגות צילים יותר פונים לשיכונים, זה יותר זול. אתה מבין? היום אתה יכול באלפיים שקל לקחת שלושה חדרים. אלפיים שקל שלושה חדרים אני מזכיר. כן? ושיכונים. זול. מה זה אומר שיכונים? אפשר גם פחות, כן, אבל זה תלוי בסטנדרט שיפוט. מה זה אומר שיכון? אני לא... שיכון שנות ה-60, 70, השישים, שבעים, שמונים. אוקיי, בעינים ישנים ויש... באזורים ישנים יש משפחות סעיות? כן. כן? בטח, כי כן. רוב השיכונים היום גם סביב uh, בתי ספר. Mm. עונים, בתי כנסת. כאילו עדיין קיימים שם בתי כן. כנסת, כן. uh, סליחה, בתי ספר. הכל הוא אתה? באזור, הוא מרכז העיר. אה, yeah, אוקיי, okay. מגניב. אני גם, uh, אז שהיינו בדימונה, uh, ראיתם לנו איזשהו כביש חדש שנבנה, נכון, שאמור להוביל... Uh... נכון, כביש שיש בסוף, הוא, הוא, הוא הולך להתחבר לדימונה. הוא הולך, מתי? לשיד? יש את זה, בתכ... זה בתוכניות, זה בתוכניות, כביש 6 לדימונה, ואז זה אומר שזה יקצר את הנסיעה, כן, בסופו של דבר. יש אנשים שבאמת גרים בדימונה ועובדים במרכז? אני מאמין שכן. אוקיי, okay. לדעתי כן. אבל ואנשים שעוברים מהמרכז, דווקא, לא יודע, מתל אביב, לגור בדימונה. יש כאלה? כן, <אז> כן עוד... מלא. באמת, מלא. תשמע, דימונה, אה, יש שם מלא, אתה יודע, פרויקטים של מחיר למשתכן, אתה קונה דירה ב... 700-800 אלף שקל חדש מקבלן, דירה כזאת שהיום בנויה שווה לפחות מיליון 250. וחמישים, שווה, הטרח של החמש שנים זה יכול לתת בעיטה לאחר כך, בוא נגיד ככה. זה אומרת שמעיקר באמת עוברים לדימונה בגלל הטבות מס. אני נגיד משקיע עכשיו שרוצה לקנות בדימונה, למה שאני החליט לחפש דירה בדימונה ולא בבאר שבע? שמע, אם אתה הולך בתקציבים של עד חצי מיליון, mm. אני לא יודע מה אתה תקבל בבאר שבע. כאילו, אני לא יודע מה הקהל סוחרים שאתה תקבל פה. אם אתה אומר לי שהסוחרים שה הם נורמליים, איכותיים, עוברים, צ'קים, הכל ביטחונות, אז זה אותו דבר מבחינתי, כן? Mm. אבל uh, לדעתי זה לא. לדעתי האוכלוסייה שפונים אליהם בטווח של המחירים האלה, זה אוכלוסייה <עוד> היא... מאוד בעייתית. <עוד> <עוד> אם אתה <עוד> כאילו <עוד> מסיים עסקה, <עוד> אני מדבר בחצי מיליון בבאר שבע. לא נראה לי. ושם סוחרים של חצי מיליון, זה אנשים נורמליים שעובדים במפעל, במלונות, בזה מפקרות מסודרת, עוברים ביטחונות. כאילו, יש ביטחונות, יש הכל. אתה מתעסק עם קהל הרבה יותר איכותי מאשר דירות פה של הוועלה, לא ידעתי. מגניב, לא חשבתי באמת על זה. אוקיי, מצוין, יפה. ועכשיו נגיד באמת, אנחנו מדברים הרבה על הנדל"ן, עכשיו אנחנו בתקופת מלחמה. איך הרגשת באמת את המלחמה בדימונה? היה איזשהו שינוי בתקופה הנוכחית? היה שינוי. היו הרבה מאוד משפחות מעוטף שחיפשו דירות בדימונה. שמעתי שגם בערד, אבל ערד אני לא שם, אז אני לא יודע בדיוק במספרים. אבל ניסו להתרחק כמה שיותר. כן. היו הרבה גופים שפנו אלינו, עשרות משפחות שרצו לעבור, כולם רצו ממ"דים. לא היה לנו גם דירות לספק להם בבנייה החדשה, לא היה מספיק דירות בשביל לתת להם. אז היה ממש טירוף. היו גם עליהם העוטף שקנו דירות חדשות מהקבלן. מה אתה אומר, מה שעברו כאילו, כן, לעבור מהעוטף. כן. דימון, אוקיי. בדיוק באופן כללי, בגלל שאנחנו גם שווקים מיד ראשונה, אז אני רואה שיש הרבה, הרבה אנשים מבחוץ שבאים קונים למגורים, לא רק להשקעה. ודווקא עכשיו, בתקופה זאת של המלחמה? גם. גם. אוקיי. Okay. ומשקיעים במלחמה, יש משקיעים שיורשים דעות? <אח> בחודש הראשון של המלחמה <אח> היה, היה כאילו יחסית מת, אפשר להגיד. אחר כך פתאום השוק התעורר והיה ממש כאילו אטרף. היה טירוף של טלפונים, אנשים באמת התחילו להיכנס לנושא של השקעות או מגורים. <אח> הרבה אנשים שגם מושקעים בחו"ל, שמעתי שגם מכרו דירות שמה ומעדיפים עכשיו יותר להשקיע בארץ. מדהים. כן. יפה. ואוקיי, ועכשיו נגיד אנחנו תכף נסיים את המלחמה, בעזרת השם. בעזרת השם. מה אתה חושב? מה יהיה אז? התשובה... קשה לי לענות לך על ה... אוקיי. בוא נסיים עם זה קודם. יותר חשוב. זה... כן, זה... בסוף נסיים. אבל נגיד, מה אתה חושב באמת יהיה, נגיד, מחיר הדירות, לא יודע, עוד שנה? לא מחיר. מה, מה הכיוון הכללי? אני, אני חושב שהולכת להיות מגמת עלייה מטורפת. אוקיי, okay, למה לפי דעתך? כי קודם כל, הרבה, הרבה בנייה עכשיו נעצרה בגלל החוסר פועלים. עכשיו, הנה, אני אשתף אותך גם משהו. יש קרוב ל-250 פועלים שממשיכים את הפעילות של הבנייה בדימונה. 250, 250? מה זה המספר הזה של כל דימונה? לא, 250 פועלים. בפועל מסוים. באופן כללי, שיש דרישה לפועלים, יש כרגע 250 פועלים שמחפשים אה, דירות להשכרה בדימונה, mm. אה, בשביל להמשיך את העבודות. עכשיו, כל העצירה הזאת שנעשתה עכשיו, בסוף, אתה יודע, קבלנים צריכים להרוויח בסופו של דבר משהו. זה פגע להם מאוד בכיס, וזה התבטא ב... במחיר שלהם אחר כך, בין אם זה המדדים, בין אם זה ה... להעלות את המחיר, בסוף הם מכתיבים את השוק, איך שלא נהפוך את זה. אז לדעתי כן תהיה מגמת עלייה, ואם תהיה הגירה אז עוד יותר בכלל. ומתי 250 פועלים האלה זה כאילו, זה פועלים שיהיו אני מניח מחובל? הודים, הודים? קנדים. אה, וכבר הגיעו לדימונה? הגיעו. כדי לבנות? גם לערד, איך אגב. גם לערד, כן. ועכשיו משכנים אותם ב... בדירות... כן, בדירות ישנות. זאת אומרת, אני חושב על זה, אם נגיד יש פועלים שמגיעים, גם אם זה לבאר שבע וגם אם זה לתל אביב, אולי יותר זול באמת לשכן אותם. לא ממרכז, אלא... הנה, נגיד, אתן לך דוגמה. הכי הגדול רכש עכשיו דירה בערד, mm -hmm. ב-600 אלף שקל ארבעה חדרים. אוקיי. Okay. לא שיפץ אותה, עשה כאילו קוסמטיקה וזה, והזכרנו אותה בשלושת אלפים שקל. לפועלים. קנה ב-600 וב-3,000 מזכיר. כן. ולא בלי לחלק, בלי כלום. בלי כלום, שום דבר. וואו, חוזר לשנתיים. מתי הוא קנה? אני יודע כמה זמן הוא קל. עכשיו, עכשיו גם מזכיר עכשיו. כן. אה, אז אולי זה באמת זה הזמן <ע> לקנות ניירות ל... כן. לפועלים. עכשיו, אם לפני הפועלים היה קטע שאתה חייב לשפץ, להפוך בית ברמה של צימר, בשביל להזכיר לזוגות צעירים, היום זה כבר לא כך. היום בגלל, ה... ב... בוא נגיד, בזכות הפועלים, אתה יכול לקנות דירה איך שהיא, רק תדאג שהמערכות יהיו תקינות. שכל יעבוד. ויש לך... ומקסימום, הם ישבצו אותנו. אני כבר סתם מדבר. גם אופציה חברתית. אבל תשמע, אנחנו הזכרנו כאילו דירות בקומות אחרונות, שאנשים התעלמו מהדירות האלה. הזכרנו אותן ב-2,350 שקל. דירות ששוות היום בסדר גודל של 450,000 שקל. זה מטורף. עוד פעם, לא הייתי מונה על הקהל יד, כי איך הוא... זה משהו שיכול להיות תמידי, אני לא יודע. כרגע, נכון להיום, יש הרבה מאוד משקיעים שנהנים מזה. לפחות לשנתיים ה... כאילו זה חוזר כבר לשנתיים, שהוא סגר עם הפודקאסט, ומי סגר מולו? לו? הקבלן כאילו? מה עובריות? הרי זה איזשהו פועל שאני לא מכיר אותו. מי חותם מולי על הפרקסטים? אז תראו, אנחנו התחברנו לאחרונה עם דיפרנט. חברה שעושה ביטוח חיים. עכשיו, דיפרנט... היא עושה ביטוח גם על חברות. אז בעצם אנחנו פעלנו עכשיו, הזכרנו אה, כמה, כמה דירות דרך הביטוח של דיפרנט, אה, שהוא נותן ערבות מלאה על אותה חברה, בודק מה שצריך, הכל, ויש לנו שקט בעצם מתחילת התקופה עד סוף התקופה. חוזר להם צ'קים, לא חוזר צ'קים, זה לא מעניין, הם לוקחים את כל האחריות על עצמם. זאת אומרת, המשקיע מקבל את הכסף שלו. אם מדובר בפינימוס כר, הם גם מתעסקים בזה, אז מבחינתי, שקט תעשייתי. עכשיו, להם איזשהו אחוז מסוים? כן. זה יצא להם בין 80 ל-100 שקל, תלוי מה גודל השכירות. זה חודשי? חודשי. אבל הם מבטיחים לך שלא תהיה לך בעיה מול שוכר לפי אותו חוזה, כי אם חוזרו לשנתיים, אז שנתיים הם מתקיימים. מגניב, אבל הם צריכים גם בטח לאשר את הסוחר, לא? איך זה עובד? הם מאשרים את החטפה, הוא מול החטפה, הוא לא מול הדיים. הוא לא של העובדים. נכון. אה, אוקיי, מגניב. יש לך עוד איזשהו ענות איך אפשר לבטח את השכירות, אם אני נגיד או דירה, מה כדאי לי... עם פועלים או באופן כללי? באופן כללי. באופן כללי, אני תמיד, אני אומר, חייב לבטח, בין אם זה ווי צ'ק או דיפרנט. זה לא משנה מה, אני, אני לדעתי חייב לבטח. <מח> אני את הבדיקות שלי כמתווך עושה בכל אופן, <מח> אני גם מעביר את זה לבעלי דירות. אתם רוצים, תעשו את השירות, לא רוצים, זה שלכם, אבל בסוף, אם אתם רוצים לישון טוב בלילה, כי עוד פעם, אני לא יכול להבטיח את התשלומים של הסוחרר. מישהו נכנס עכשיו לדירה, אחרי חודשיים חוזרים לו צ'קים, לי <מח> כי... יש את המצפון, אבל ברגע שאני יודע ש... יש פה עניין של ביטוח, ובדקתי והוא תקין, BDA, הכל פיקס אצלו, אני מבחינתי את כל מה שהייתי שעש... צריך לעשות. בדקת. עשיתי. אני ישר אומר לבעלי דירות, אני, ת, תעשו שיהיה לכם שקט, אז בסדר, 80 שקל, 100 שקל פחות בחודש, זה לא קריטי. זה לא נועד. לא קריטי, לפחות אתה יודע שיש לך משהו מובטח. כן, כאילו... אלא אם כן זה סוחר, הוא הבן שלך, או מהסוג הזה, אבל כן. כן, אי אפשר ככה לסמוך בבן נכון. הסופרים. אי אפשר לדעת, אנשים היום הם ככה, מחר הם ככה, אפשר לדעת. אוקיי, זאת אומרת דיברנו על דיפרן, אמרתי לי שיש קצת שיפוצניקים, תגיד לי, מה באמת אנשי שירות שיוצא לך באמת להתעסק בהם בעולם הדדלנט? כאילו, מה, עם איזה קשרים, מה אתה צריך שיהיה לך? תראה, uh, קודם כל, הרבה אנשים uh, לא נכנסים לפעמים להשקעה ב... במקום שהוא לא האזור שלהם. למשל דימונה, הרבה אנשים אומרים לי, מה, דימונה זה רחוק, אני גר בעפולה, איך אני אתחיל עכשיו לטפל אם קורה עכשיו משהו, מה, אני ניתן כל פעם לדימונה בשביל זה? ואני אומר, ההפך, כאילו, אני הכנסתי כמה קבלנים שכירים תחת החברה, שייתנו מענה, שייתנו שירות מלא, אנחנו עושים ניהול נכס. זאת אומרת, גם אם יש איזושהוא תקלה או איזה משהו, אז אנחנו שולחים מישהו מטעמנו, הוא מגיע מסדר, וראש שקט. ויש לך זמינות 24/7 מה שנקרא. אתם עושים ניהול נכסים. אנחנו עושים ניהול נכסים, זה לדעתי משהו מאוד חשוב, כי גם אני כמשקיע, אם הייתי משקיע בעיר שהיא לא דימונה, אז הייתי מצפה שיהיה לי מישהו שיהיה אבא ואימא שלי שם. שידאגו לי שאם יש בעיה אני לא אצטרך עכשיו להפוך את כל היום בשביל לבוא ולטפל. דבר שני, סוחר, יש לו לפעמים הרבה שאלות. אז במקום שהוא כל שניה יתקשר לבעל דירה, שומע ברז, שומע מנורה, שומע אני רוצה, לא יודע מה, לקדוח אה, אה, בקיר, לשים תמונה, לא יודע מה, דברים כאלה. אז כל הטיפול עובר מולנו. כמובן, הכל בהסכמה מול בעל הדירה, כן? אנחנו מעבירים לו את המסור, מקבלים את היישוב ומעבירים הלאה. אבל הוא לפחות לא שומע כל, את כל, ה... את, כל את כל הסוחר, ההוא עשה לי, ההוא כן, כאילו... עדיף לא להיכנס לזה, זה קיים ראש. אני חווה את זה, אז אני יודע, אבל... אני גם מכיר את זה. כן. אוקיי, ו... אז אוקיי, אז אמרתם באמת ניהול נכס. אבל איזה עוד נגיד אנשי מקצוע צריך כדי באמת לבצע נגיד עסקה מושלמת? תשמע, באים אלינו לדימונה הרבה מאוד אנשים שהם חסר להם הון עצמי לקנייה, אבל הם כן רוצים להתקדם, כי הם רואים מה קורה. דימונה, קח אותי שלוש שנים אחורה, היה לי דירות ב-200,000. היום 400,000 שקל זה כאילו אני מחיר הכי זולה. אין, היום דירות ב-200 אין, נגמר. נגמר. וואו, עשר. וואו, 200,000 שקל. אתה יודע מה, גם אם אנחנו עדיין ב-400,000 שקל, זה בסך הכול מתבטא במשכנתה, וגם אם אין לך הון עצמי בכלל, אז הלוואה מרדימה. זה משהו קטן, כן. אז כדאי לצאת לדרך לפחות עם משהו, כי בסוף הכל עולה. אז לאן זה ירד? זה לא ירד למאתיים חזרה. בוא, אחי, תן לי למאתיים, אני שם לך פה שורה של אלפי אנשים רק לקנות אותם במזומן. כן, כן, לא נגיד. אז אני אומר, אנשים שגם אם אין להם עכשיו כסף נזיל, אתה יודע, את כל הנושא הפיננסי לא צריך לעמד אותך. כן, כן, לקחת של הלוואה, איזה משהו. אבל לגמרי חייב לדחוף אנשים, ובעיקר צעירים, להתחיל ממשהו. חייב להתחיל ממשהו. זה לא משנה איפה. גם אם זה בירוחם וגם אם זה בקריית שמונה, לא משנה איפה, חייב להתחיל ממשהו. אין לך יכולת לקנות אה, בתל אביב ווילה, תקנה מה שאתה יכול. וגם אם אתה לא יכול, אז את <אף> הדירות האלה אתה כן יכול. <אף> אם אתה יכול למסות לעצמך, <אף> לקחת <אף> לאוטו במימון, לקנות אוטו ב-250-300 אלף שקל, אין שום סיבה שלא תקנה דירה ב-400 אלף שקל שהיא מניבה לך כסף, <אף> וגם יש לך עליית ערך. שמע, מאוד מעניין, אני אשמח שאני אשמח לזור כמה שאלות אחר כך עובדי רקוד. טוב, אנחנו נסיים עם שאלה אחרונה, כבר עדיתי על נאייה, אבל אני אשמח לשאול אותה עוד פעם, נדל"ן לאן? מה אתה חושב באמת יהיה נגיד עם הנדל"ן עוד חמש שנים מהיום? יעלה או ירד? אם המדינה לא תפתח עכשיו מלא שטחים לבנייה ויהיה, אז זה יעלה, חד משמעית יעלה. אוקיי, סבבה. תודה רבה, זוהר. בשמחה, זה יגיד השם, תודה רבה. רציתי להגיע לקטע של היועץ משכנתה. לא, כל השאנל. זה בפעם הבאה, בפודקאסט הבא. אנחנו צריכים לצלם סרט שלם, אני רואה. כל השאנל. תודה, תודה, זוהר. בשמחה.